במושגים של זמן, מקום ומי עשה את זה. עכשיו, מה זה מודל קונספטואלי? אנחנו חוזרים להתחלה. מודל קונספטואלי נועד בעצם מגדיר את הדברים של העולם התלת-מימדי במושגים. כמו בדוגמה הזאת. המודל הקונספטואלי שאני משתמשת בו, הוא נקרא סיידוק CRM, שהוא המודל של, של נועד בהגדרת מושגים בעולם מוזיאונים ומורשת התרבותית באופן כללי. שוב, בעיקר בשימוש בעולם המוזיאונים, קצת ספריות, זה סטנדרט, זה מודל סטנדרטי מ-1999 לדעתי, ובכמה שנים האחרונות הקבוצה שמפתחת אותה פיתחו כמה הרחבות של המודל, אחד מהם נועד לארכיאולוגים, קוראים לו CRM ארכאה, שאני לא משתמשת בה כי לדעתי הוא בעייתי. והמיפוי שאני עושה, המודל שאני משתמשת, הוא מבוסס את סיידוק CRM וההרחבה שלו שנעשה בארכיאולוגיה באנגליה, ארגון ארכיאולוגי של המורשת התרבותית האנגלית, English Heritage. זאת דוגמה אחת של מיפוי של מושג ארכיאולוגי, יחידת שטח שקוראים לה לוקוס, למודל של סיידוק CRM והרחבה של English Heritage, שאתם רואים כאן לוקוס, הוא בסיידוק CRM זה entity מספר 53 שקוראים לו place, ובאנגליש heritage, שזה הקיצור הזה, קוראים לו context וכן הלאה. רגע, אפשר לעצור שנייה? כן. אז אני רוצה להבין איך זה עובד. בעצם, למעלה זה, בכל מקום הלמעלה זה יהיה לפי הסיידוק CRM והשני זה של English Heritage, כי פשוט הם עשו עבודה מאוד רצינית, והם הראשונים שמיפו את כל סכמת הרישום שלהם, הארכיאולוגים, לסיידוק CRM, וראו שחסרים להם דברים, ולכן הם בנו מין התאמה. עכשיו, יש די הרבה גופים בעולם שעובדים עם ההרחבה הזאת, כך שאם אני ממפה רק לסכמה של English Heritage, אני לא נמצאת בבועה. יש מערכות אחרות שמדברות באותה שפה. בעצם סכמה כזאת הייתה יכולה לכלול רק את המושג. זה בעצם שתי הגדרות חלופיות למרפוס? כן, כן. אוקיי. כל בעצם הרעל לוקוס ואת התכונות שלו? כן, תכף אני... בעצם המודל שלי, של סיידוק CRM, של סיידוק הוא מבוסס, האישות העליונה בו, נקרא כך, זה אירוע, כמו שאני רוצה שזה יהיה במודל שלי, ובעצם המבנה שלו הוא גרף. כן, הוא מורכב מ-object, subject וה-property, זאת אומרת, זה תמיד השלישייה, כן? אז יש לי את הלוקוס, זה לא כל כך, כן, occupied, זה ה-property שלו, סליחה.
לא, לא, זה הפוך בעצם, זה בכיוון הזה, כי אוקיופייד זה לא, זה לא נשמע לנו ב... אבל זה מה שיהיה, זה אף פעם לא אידיאלי. בוא ניקח דוגמה אחרת. Identified by locus, context ID, כן? או locus number במקרה שלי. Locus is identified by ID. בסדר? לא, זה לא נורא, עכשיו מתרגלים. אז שוב, זה בעצם תמיד שלישייה. זאת אומרת, זה לא שהקיר מספר אחד זה הדבר שיש לי. יכול להיות שמחר מישהו יבוא מישהו אחר ויקרא לזה קיר מספר X, 3. כן? אז לכן עושים הפרדה גם בין האישות עצמה ל-ID שלה. או האתר יש לו קואורדינטות, כי זה קואורדינטות ברשת ישראל. אם אני רוצה להוסיף קואורדינטות ברשת עולמית, זה תהיה עוד שלישייה נוספת. והישות בתכונות שלה בעצם. כן, כן. ויש מניעה נגיד שהסייט has location there, אבל יש לו גם location there. יש לו לוקיישן בקואורדינטות אחרות, לפעמים אתרים זזים גם, גם זה קורה. כן. למשל, יש אתרים שמוגדרים, שהוגדרו לראשונה ברשת, בסקר פלסטיין של הבריטי, בסקר הבריטי, ב-860. והם יפרו אותם בכמה שהם, בדיוק שהם יכלו, אבל היום אנחנו יודעים שבעצם הקואורדינטות שלהם הם קצת לא שם, אבל זה אותו אתר, אז כן, יש מקרים גם כאלה. האתר לא זז. האתר לא זז, ההגדרה שלו. הקואורדינטות זז. הקואורדינטות זז. הקואורדינטות זז. תשתנו, לא זז, הוא גם. הבריטים זזו בעיקרון. הבריטים. מה, היום מה זה מדויקים עם תועדולית אחד מסכן? זהו, אז למודל שלנו יש את האירוע הראשון שיש לו סאבג'קט, זה הממוצא, אותו חפץ תלת ממדי או קונטקסט חפירה, והתוצאה שלו הוא איזשהו מסמך. אני גם אוהבת את הגרף, כי המודל שלו זה דבר מפואר, זה ענן של דאטה בגרף. במקרה זה גם תואם, אפשר להגיד, לראייה של העולם של דאטה ותיאוריה בהגדרה הפוסט-פרוססליסטית, שאומרת שכל הדאטה, או מה שאנחנו עושים בשטח, אנחנו רואים אותו דרך הענן של התיאוריה, שזה כל הדעות שלנו. ועכשיו לדוגמאות, אולי זה יהיה קצת יותר מרענן. עכשיו למשל, איך בארכיאולוגיה, המון פעמים, יש דברים שהם יכולים להיות דו-משמעיים. כאן אנחנו רואים בית בד, שהוא חצוף בסלע, כן? ואם נמצא אותו בחפירה, אנחנו נתעד אותו על תוכנית, הארכיטקט יצייר אותו, כי הוא, אנחנו פשוט נחפור את האדמה שמעליו, נגיע לאותו סלע, ואותו נקרא לו מתקן, ונצייר אותו לתוכנית, כי הוא קונטקסט מבחינתי, מבחינת הארכיאולוג הוא יחידת שטח. עכשיו, אותו בית בד, או אותו סוג של מתקן, יכול להיות גם נייד. יכול להיות שהוא חצוב אותו מאבן,
במקום אחד, העביר אותו למקום אחר, אנחנו מצאנו אותו בחפירה והחלטנו לשים אותו במוזיאון. לקחנו אותו, הוצאנו אותו מהשטח, ועכשיו הוא במוזיאון X, ואז הוא בעצם, כל עוד הוא נייד, הוא ממצא, ולא יחידת שטח. בהגדרות שלנו, זאת אומרת, הוא שייך הוא ישות אחרת. השאלה היא אם אני רוצה מחר למצוא בדאטאבייס כל בתי בת שנמצאו בכל האתרים בארץ, נגיד שיש דאטאבייס שכולל את כל